ממנו, שהוא השאיר לנו ספרים כאלו כמו הזוהר ותיקון, הם לא נשאר אותו, רואים את זה. בא ילד קטן, גם כן ילד, נאמר בחדר, כמו כולכם, בישיבה, התחתן, הלך בכולל ולמד, אשתו הביאה לו אוכל, לא היה כמו היום בכולל, שיכולים לבוא קצת מוכר, שמעון לא הלך הביתה, אשתו הביאה לו אוכל. זה לא מספיק, המלך אמר, הוא מי, רצה לראות אותו, צריך לחבוד, ומה רע? המל"ל עדיין נמצא בפיקים, יכולים לראות את זה, אבל זה סגור. אז רואים מה ילד יכול, יש לו שאיפה, לעלות מעלה, מעלה, מעלה. היה קודש אותו דבר, היה ילד. כולם פרדו ממנו, ראו את זה, איזה גיבור, איזה ג'יין, ש... כולם פרדו, כל עם ישראל פרדו ממנו. אומרים חכמים הקדושים שהוא בא בבוקר ובערב. אמר על עם ישראל, בואו תשלחו את אחד נגדי, בואו נראה מי יותר חזק, אז אני עושה לו את המלוכה. עם ישראל, פחדו, פחדו. אומרים חכמי הקדושים, למה הוא בא בבוקר ובערב? כדי לבטל אותם מקרישמה. שלא יגידו קרישמה, בבוקר ככה. עוד יותר יפה.